שלום לכולם, כאן צלם ים. ה-19 במרץ 2009, יום חמישי, שעת צהריים ועד ערב בחוף גוטה ותצפית קבר השייח. מזג האוויר נעים והטמפרטורות נוחות. השמיים קצת מעוננים והים שטוח לחלוטין. החל ממחר יום שישי ולקראת סוף השבוע, ירידה קלה מאוד בטמפרטורות, הרוחות יעשו חזקות, צפון מערביות כ-12 קשרים, כמו כן זרם הים יהיה צפון מערבי וגובה הגלים כ-60 סנטימטרים. ביום שבת ללא שינוי ניכר במזג האוויר, הרוחות קצת יחלשו, הטמפרטורות מעט יעלו, אבל בין ראשון לשני שוב ירידה משמעותית בטמפרטורות ויעשה סוער. בינתיים אני משאיר אתכם לצפות בעוד קצת קטעי נופים, האביב כבר נמצא בחוף. המשך יום טוב לכולם, נתראה בקרוב.